טוב חברים, בעזר השם יתברך, השיעור הזה בעזרת השם יהיה מוקדש לכל עם ישראל, שיהיה בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו במהרה ויקרב את משיח צדקנו ובנה בית המקדש ויצליח את כל חיילי צבא ההגנה לישראל בעזרת השם, שלא ייפגעו אף אחד מהם, וכל האזרחים שלנו היהודים שלא ייפגעו בעזרת השם, שלא מטילים, שהקדוש ברוך הוא ימגר את כל אויבינו ושונאינו ויבנה בית המקדש במהרה בימינו ויהיה רפואה שלמה לכל חולי עמו בית ישראל. השיעור בעזרת השם אנחנו ניגע על מידת האמת, אחת מי"ג מידות הרחמים של הקדוש ברוך הוא, המידה העשירית, ומי אל כמוך נושא עוון. אנחנו נמשיך על פי הרצף. לפני כן אני רוצה להקדים ולהגיד עוד איזשהו דבר אחד או שניים, וניכנס בערה לתוך השיעור. אז יש לנו את העניין האמונה. אנחנו לכאורה נמצאים היום במלחמה מול איראן של עד לא מזמן כביכול, מי היה חושב, איזה חלום בלהות היה כביכול להילחם עם האיראנים. אבל ברוך השם אנחנו רואים שאין מה לדאוג, שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו והקדוש ברוך הוא איתנו, וגם אם זה כנגד האיראנים, אז פתאום אנחנו רואים שידנו על העליונה, ואנחנו רואים טילים, מיליון טילים אלינו, אבל וואלה, שום דבר לא פוגע, וגם מה שפגע, פונה גם אתמול, כן? ראינו גם היום, איפה איפה שפגע, פינו כבר אתמול את המקום. למה? מי נתן את ההוראה? שר הבריאות. למה נתן את ההוראה? לא משנה מה הייתה הסיבה. מה אומר לנו חז"ל? לב שרים ומלך ביד השם. שר חושב כביכול שהוא מה? אני קובע. אומר לנו חז"ל, שלא תחשוב שהשר או המלך או הנשיא הוא זה שמדבר מעצמו הוא מדבר. זה לא, מי שולח לו את המילים? בורא עולם. למה? יש לבורא עולם את המחשבות שלו, למה? כן, את החשבונות שלו. הרי מה היה החשבון? לפנות את אותו בניין כבר אתמול, ואילו לכן כל הבניין היה קורס יחד עם כל האנשים שהיו שם. כן, זאת אומרת, זה לא משנה, וכולם שם כביכול היו חולים. אי אפשר לקחת את החולים באמצע החולי, פתאום עכשיו לפנות אותם למרחב מוגן או דברים כאלה. יש כאלה שגם לא יספיקו. כן? וגם יש כאלה שגם לא יהיה להם לאן לחזור, אז מה עשו? הקדוש ברוך הוא הכניס בפה של אותו שר, תפנו שם את המקום. למה? כי מחר המקום הזה לא יכול להיות מושמד. וכבר זה קרה כבר אתמול. זאת אומרת, התרופה כבר הגיעה לפני המכה. כן? לפעמים אנשים חושבים כביכול מה זה? זה צרה צרורה. גם על לפנות את המקום הזה. פתאום פגש שם טיל, פתאום אומרים, וואו, השתבח שמו לעד, איזה מזל. כן? לפעמים אנחנו צריכים להבין מגיע לאדם, מגיע לעם ישראל, כל אדם, גם בפרט, גם בכלל, דין. אנחנו רואים איזשהו דין, איזשהו דבר שהוא לא טוב. אם באמת נתבונן בו, אנחנו נראה שבתוך תוכו זה חסד גמור. לפעמים אנחנו לא נצליח ולא נזכה לראות את הדבר הזה שזה חסד גמור, את הטוב שהיה מאחורי הדבר, אלא רק אחר כך. ואולי גם אחר כך גם לא, כי איך אומרים? הקדוש ברוך הוא יש הרבה דרכים, הרבה חשבונות שמיים למה הוא עושה כך ולמה הוא עושה אחרת. לפעמים בן אדם זכאי מצליח לראות, אם לא, לא. אז אומרים, יש לנו מזמור שאנחנו אומרים, להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות. כן? יש לזה גם ניגון, להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות. טוב להודות להשם. שואלים חז"ל, להגיד בבוקר חסדיך, זה אני מבין. בבוקר, אני אומר את החסד שלך. אז מה זה אמונתך בלילות? הלילה, קודם כל בוקר למה הוא מדמה את הבוקר? הבוקר מדמה מצב שטוב לאדם. הכל בהיר אצלו, השמש זורחת לו. הכל טוב, זה מבחינה של בוקר. אז להגיד בבוקר חסדיך, שטוב לי, אני משבח, אני אומר חסדי השם. כל מה שיש לי זה חסד השם. אז מה זה אמונתך בלילות? לילה זה הבחינה ההפוכה מהיום, מהבוקר. אם בבוקר זה מאיר לי, בלילה זה חשוך לי, נכון? כן, בבוקר זה חסד, לילה זה בחינת דין. אז מה זה להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות? היה צריך להגיד, בבוקר חסדיך, הנה החסדים שלך, אני רואה אותם, הכל מאיר לי, אז זה חסד מאיתך יתברך. כן, ובלילה כשקשה לי, כשלא טוב לי, שיש לי צרות,
אז מה אני אומר? להגיד באמונתך בלילות. למה אמונתך בלילות? תגיד אמונתי בלילות. כשקשה לי, מי מאמין? אני מאמין. אתה אומר אמונתך בלילות. אמונתך של מי? של השם יתברך. וכי הוא מאמין. אני מאמין. ככה שואלים חז"ל. למה שינות, למה דוד המלך שנה את הלשון? להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות. מה העניין? למה אמונתך ולא אמונתי בלילות? נכון? בן אדם שיש לו קושי, אז הוא מאמין שזה מאת השם יתברך. נכון? ואז טוב להודות להשם, גם על המצר של האדם. אומרים חז"ל, אתה יודע למה? למה זה אמונתך בלילות? כי הקדוש ברוך הוא לא נותן ניסיון לאדם שהאדם לא יכול לעמוד בו. אז מי מאמין במי? בורא עולם מאמין בנו, ודאי. בורא עולם מאמין בכל אחד ואחד. אז לכן אומרים באמונתך בלילות. זה האמונה שלך שאתה מאמין בי שאני יכול לעבור את הצרה הצרורה הזאת שנתת לי. כן? כאילו הוא לא היה מאמין בך שהוא היה נותן לך את הצרה הזאת, שאתה יכול לעבור אותה, הוא לא היה נותן את הצרה. אז מה הבן אדם צריך להגיד? טוב להודות לשם, על כל דבר ודבר. גם זה מבחינת חסד, גם זה מבחינת יום, גם זה הכל מאיר לו, וגם אם הוא לא רואה, כן? גם אם הוא לא רואה ולא מבין למה זה קרה ואיך זה יכול לקרות לי, ודווקא לי ודווקא להם ודווקא ללמה ודווקא ללמפה. גברו מחשבותיי ממחשבותיכם, אומר בקדוש ברוך הוא, כי גבוה השמיים מהארץ. אין לך מושג, המוח שלך כל כך קטן, שאתה לא תשיג בכלל את בורא העולם. אין לך סיכוי. אל תנסה אפילו. תאמין, זה הדבר היחיד שיש לך לעשות. אתה יכול לנסות להבין את הקדוש ברוך הוא אחרי שחקקת בלב שלך כביכול של... מה זה כביכול? אחרי שחקקת בלב של אין כשם אלוקינו, שזהו אחד ויחיד ואין עוד מלבדו, והוא עשה ויעשה לכל המעשים, וכל מה שהוא עושה לנו זה מאיתו יתברך, ואין אף אחד יכול לעשות לי כלום. זה רק השם יתברך. אחרי שחקקת את האמונה התמימה הזאת בלב כמו יתד, עכשיו אתה רוצה, בוא תלמד תורה, תתחיל לשאול שאלות אחרי שאתה לומד. כי החוכמה של התורה זה החוכמה האלוקית. עכשיו אתה יכול לבוא ולהיכנס לשכל האלוקי, כן? לחוכמה האלוקית. בוא תראה איך הקדוש ברוך הוא, איך הוא כתב את התורה. לאט לאט התחילו להתבהר לך דברים שלא ידעת אותם קודם, לכן התחדשו לך דברים. תגיד, וואו, איזה יופי, מה, זה ככה? נו, ומי כתב את זה? בורא עולם. ככה אפשר להגיע לחוכמה האלוקית, כן? רק על ידי התורה. בן אדם כשאין לו את התורה בכלל, המחשבה שלו היא גם משובשת. היא מוטעת. לכן אנחנו אומרים גם בלילה לאמונה שגם קשה לנו, גם שלא טוב לנו, צריך להגיד שהכל מאיתו יתברך. הגמרא במסכת ברכות אומרת כל מי שלא אמר אמת ויציב שחרית, ואמת ואמונה ערבית, כן? זה אנחנו, אמת ויציב אנחנו אומרים אחרי קריאת שמע ישראל בשחרית. ואנחנו אומרים אחרי שמע ישראל אמת ואמונה. כן? אז כל מי שלא אמר אמת ויציב שחרית ולא אמר אמת ואמונה ערבית, לא יצא ידי חובתו. למה? מאותו סיבה שאמרנו על הפסוק בתהילים להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות. כן? וזה על אותו דבר שגם שם שאמרנו, כי אנחנו לא מבינים את גודל המחשבות של הקדוש ברוך הוא ואיזה חשבונות הוא עושה בכל דבר ועניין. אתה לא יכול לדעת עכשיו למה דווקא זה עכשיו פתאום, הנה התחלנו להתגרות בהם והם מתגרים בנו, והטילים כבר היה לפני שנה ולא היה שום דבר, ועוד זמן, ופתאום יצאת למתקפה ופתאום חילית להם את כל העניינים של הדברים, של הפה, של השם, כל העניין של יודע מה, כל מה שהם מפציצים שם. מי חשב בכלל בינואר שזה השלב שיגיעו בתאריך שלנו עכשיו, שיגיעו לנקודה הזאת? אף אחד לא חלם את זה. זה רק אם יכול ישבו ופתאום טק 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 בנק מטרות, יאללה בום. אבל אף אחד לא תיאר את זה. אבל בורא עולם פשוט, אם תשימו לב, ובאמת בן אדם מתבונן רגע בדברים, תראו, בורא עולם פשוט משחק בהכל כמו בבורות הלכותיים. טק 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 טק. אתה אומר כמה, בונה, איזה גרוע זה בבאס הזה שיורד חטיל יד הבית ונשבר לך החלונות, ולהוא גם עף לו הדלת, ולהוא עף זה, ולהוא עף זה. למה? וואלה, לא יודע, אבל זה החשבונות שמיים, אני לא יכול להיכנס לזה. אבל אמר לי איזה בן אדם,
הוא אומר לי, וואלה, עף לי הדלת עם המשקוף, זז לי. הוא אומר, אתה יודע, באתי, קראתי לבן שלי, תיקנתי את הדלת. הוא אומר, לפני שפגעתי לאיפה שפגע, הדלת לא הייתה נסגרת לי כמו שצריך, תמיד הייתי צריך להילחם עם הדלת. אבל אחר כך, באתי לסדר את הדלת ונתתי פה מכה, פה מכה, שמתי דבק נגרים וזה, שיעמוד, טלק, טלק, הדלת נפתחת, הדלת נסגרת. אתה אומר, בוא נח, איזה 10-15 שנה אמרתי לעצמי, כאילו אין לי כוח לטפל בזה, כאילו זה סתם, זה שטויות. עד להיכנס לזה ולזיז ולפתוח ופה ושם. אבל מה בורא עולם עשה? ונתן בומבה אחת ליד לדלת, סידר אותה. אז מה זה חצי? עשה לך את העבודה. רק שים דבק, לא יודע מה שהוא אמר, לא יודע מה שהיה צריך לעשות שם. ונגמר. אתה אומר, בוא'נה, תראה מה זה, מה זה אמונה של בן אדם? מה זה הסתכלות? איך בן אדם יכול להסתכל כביכול מצער, מצרה? איפה נמצא חסד השם? איפה נמצא כביכול כל הטוב של השם יתברך בנושא הזה? כן? יש בן אדם, לא יודע מה. הלך לו פה, הלך לו שם. יכול לבכות. יכול להיות בצער. אבל זה מה שרצה השם יתברך. אולי רוצה להחליף לך את הדירה עכשיו, לעשות לך אותה, לחדש לך אותה. חדש לך את החלום, חדש לך את פה, חדש לך את שם. אתה לא יכול לדעת למה. אתה צריך רק להתחזק באמונה של האמת והאמונה שגם בחושך הכל מאיתו יתברך. ושוב, אין לו זה שהוא חוסר או מחסור שהוא יגיד לך כביכול לא, אני עושה לך את זה כי לא, סתם בא לי להרוס לך. אין דבר כזה. זה הכל בא על חשבונות. לפעמים בן אדם חטא, עשה חטאים, אז בא, הוא עכשיו כביכול ממרק לו מהחטאים. יכול להיות שהוא עוזר לו בכלל. הוא אומר, לא, תשמע, אני עכשיו מעלה אותך בדרגה. נותן לך פה מכה. היה איזה בן אדם אחד גם מרכסים. סיפור אמיתי. שהוא למטה, יש לו פיצריה, לא יודע אם שמעתם על זה, זה היה סיפור לא מזמן. ושהבן שלו נשרף. והיה איזה אברך גם שניסה להציל את הבן הזה וגם נשרף גם הוא. נפטר מהפצעים שלו. מה היה הסיפור? היה אישה אחד עם פיצריה שהיה למטה. והיה איזה ילד שהיה למעלה בבית, ואז למעלה מעל זה היה נראה לי בית מדרש, כולל, משהו כזה, בית כנסת. אז הוא אמר לדירה שם שגרים למעלה, הילד שגר שם, ילד קטן, אז הוא הולך לאמא שלו, תמיד הילד הזה היה מביא כל מיני סוללות לפיצריה. בא, מנסה לתקן אותם במרפסת. אז הבעל הפיצריה, כאילו, היה סוחר את זה מהקומה למעלה. הוא אומר, תקשיבי, הבן שלך מביא לפה סכנת נפשות, זה סוללות, זה יכול להתפוצץ, זה ליתיום, אני יודע מה. סכנת נפשות, תרחיקי את זה ממנו. זה כמו שהוא מתעסק עם מטענים, שלא יביא את זה יותר. דיברה איתו, אחרי שבועיים הביא שני סוללות חדשות, עוד סוללות, פנצה אותם, בא לתקן אותם. בקיצור, איזה אחד מהילדים של בעל הפיצריה הזה, יש לו אחד הילדים שהוא מנדנד את התינוק. בקיצור, מפה לשם, בטריה אחת התפוצצה. מה הסיבה? עכשיו זה הכל, זה אש שצפה באוויר, הליתיום הזה, אני יודע מה זה. לא יודע. כן, זה הכל כאילו אש שצפה כזה, לא יודע איך להסביר את זה. כמו נפץ. בדיוק, והיא פיצצה גם כן את הסוללה השנייה, והיו שם עוד כמה סוללות תקניות שגם התפוצצו מחמת קיצור, נהיה שם, סיסו ושמחו. הילד הגדול ששמר על התינוק מהבום הלך אחורה, יצא מהמקום, ואז נזכר שאח שלו שם בא להיכנס להוציא אותו. בדיוק ראה אותו מישהו שירד מהכל לאחד האברכים, ראה אותו, משך אותו אחורה כדי שלא ייכנס. הוא נכנס בעצמו, וכנראה שהיה שם עוד פיצוץ, ואז ראו אותו בן אדם שנכנס, זוחל החוצה וכולו מפוחם. כן, כביכול, הוא לא יכל אפילו לזחול החוצה מרוב שזה אכל אותו האש. בקיצור, התינוק הזה נפטר וגם הבן אדם הזה. אני לא אומר את זה עכשיו לסיפור של כמה הקושי של הדבר, אבל בסופו של דבר הבן אדם הזה אחר כך נמצא במצב שלו היום. הוא כביכול מסתכל, היה תינוק הזה שלא היה בן 8 חודשים. שוב, אני לא יכול לדעת מה חשבונות שמיים ואף אחד לא יכול להיכנס לזה, אבל אני רק מסתכל רגע על הצד של האמונה של אותו בן אדם שזה קרה לו, בעל הפיצריה הזה. שזה לא באשמתו, זה אלה של השכנה, והוא התראה בו, לא להביא את הדברים האלה. אבל השכנה לא קרה לו כלום? לא. הבן שלו, אותו בעל הפיצריה, כאילו, זה שהתראה הוא זה שנפטר. ילד בן 8 חודשים. על שונא ישראל. ועוד האברך הזה שניסה להציל וגם הוא נשרף, ומת מהפצעים שלו אחר כך. לא חשוב. העניין שאני רוצה להגיד הוא, בעל הפיצריה זה אנשים שואלים אותו, כביכול איך אתה זה, אמונה. השם נתן, השם לקח, יהי שם השם יבורך.
אבל מה יש לו עכשיו? אין לו את הפיצריה, הפיצריה נשרפה כליל, לא משנה שהכל שם נשרף, כל הבניין הזה נשרף. אבל עכשיו יש לו פיצריה במקום אחר, במקום חדש, במקום יותר טוב. הוא אומר, ברוך השם, בסדר, לקח לי את הילד, אבל ברוך השם, הנה אשתי בהיריון, וברוך השם, החיים ממשיכים, וברוך השם, יש לי פיצריה שהיה לי פיצריה שכל כך לא אהבתי וסבלתי, והכל היה דחוק וצפוף, והכל היה קטן לי, ולא ידעתי איך לצאת מזה, ואיך לקנות מקום חדש, והנה הקדוש ברוך הוא נתן לי וזימן לי. נכון שזה היה בדרך כזו או אחרת של... לא יודע למה החשבונות שמיים האלה, אבל מי אני שאני חי, ברוך השם, שאר הילדים שלי חיים, בסדר. עברנו מה שעברנו, השתבח שמולד. אין, איוב אומר, איוב איבד 7 בנים, 7 בנות, היה עשיר גדול מאוד. כן, נכנס איתו השטן עם הקדוש ברוך הוא בדברים, אמר לו, מה זה העבד הזה? מה זה, איך הוא עובד אותך ככה? אמר לו, הקדוש ברוך הוא, תיזהר מאיוב, זה עבד חזק, זה לא סתם עבד אחד העבדים שאתה חושב שאתה יכול להפיל אותם. הוא אומר לו, תן לי, אני יורד אליו, אני מנסה אותו. הוא אומר לו, תיזהר ממנו, למה הוא יפיל אותך? הוא אומר לו, כל זה, אתה יודע למה? זה כי אתה לא פגעת בו. אתה נתת לו ניסיונות בדברים אחרים, בעסקאות, בממונות, בפה, בהוא, בהאם. בוא, תפגע בו, נראה אותו עומד בזה. הוא אמר לו, אתה יכול לעשות לו מה שאתה רוצה, רק את נפשו תשמור. היינו, אל תהרוג אותו. זאת אומרת, זה להביא את הבן אדם לקצה של הקצה. יעני מדרגה, עוד שנייה מדרגה, זה כבר בן אדם נחשב למת. כן, מסופר עליו בספר איוב. בהתחלה מתו לו כל הבקר והעדר והצאן והגמלים והחמורים וכל הרכוש כביכול שהיה לו הלך, נהיה עני מרוד. אחר כך מתו לו כל הילדים שלו. בסוף, חכה. אחר כך מה היה? חצי מגופו היה בפצעים שהם יבשים, וחצי מגופו בפצעים שהם מוגלתיים, שכין. הוא היה מגרד את עצמו עם כלי חרס, הוא היה שובר כלי חרס, ומגרד את עצמו מהשברים, כביכול איפה שזה חד כמו תער, היה מגרד את עצמו ברוב שזה היה מגרד לו. ועדיין החזיק באמונה. כן? לאחר השנה, היה 12 חודש כל העניין הזה. כך אומרים, משפט רשעים בגיהנום 12 חודש, גם משפט איוב 12 חודש היה. אבל 12 חודש, שנה, אחרי שנה הקדוש ברוך הוא אומר לשטן, נו, מה אתה אומר? הצלחת? לא הצליח. נכשל. אמר לו, יופי, עכשיו בגלל שהוא ניצח אותך, לך תחזיר לו הכל פי 2. מה שהיה לו, תן לו פי 2. היה לו בריאות, תן לו בריאות פי 2. כמה היה לו? 7 ילדים? תן לו 14 עכשיו. כמה היה לו ממון? לצורך העניין, אני לא יודע כמה שווי הערך של עדרים. כן, אבל היה לו זה 7,000 גמלים, זה מספרים, כאילו 7,000 גמלים. אני יודע כמה גמל שווה בשוק. לא יודע, אפשר לשאול את הבדואים בנגב, אבל אין לי מושג. אבל... יש כמה אלפים. כן, לא משנה, אז אתה אומר, בן אדם לא יודע מה יושב, נגיד, סתם דוגמה, על 25 מיליון, 30 מיליון, 40 מיליון, 50 מיליון. לך תיתן לו פי 2. ובאמת חזר הכל בפי 2. נהיה בריא, וילדים כפול 2, ועושר כפול 2, נכסים כפול 2, והכל פי 2. ומה? העיקר הוא האמונה. האמונה להגיד אמת ויציב של שחרית, ואמת ואמונה בערבית. שגם כשקשה, הכל מאיתו יתברך, והכל... מה זה אמת שאתה אומר אמת? הקדוש ברוך הוא זה מידתו אמת. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם על מידת האמת. כן, יש לנו בבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בראשית ברא אלוקים סופי תיבות אמת. בראשית זה ת'. ברא סוף תיבה זה א'. כן, בראשית ברא אלוקים. אלוקים סוף תיבה זה מ'. נכון? האמת היא רק כביכול מהאמצע א' ת' מ'. א' מ' ת'. אמת. רק האמת היא לא מסודרת. נכון? היא לא מסודרת. בראשית ברא אלוקים. המילה השנייה זה האלף, המילה השלישית זה המם, והמילה הראשונה זה התף. זאת אומרת, האמת, המילה האמת כסדרה לא מסודרת. מה זה בא לרמז לנו? שהאמת בהתחלה לא מסודר לאדם. מסתתרת, בדיוק, זו המילה. לא מסודרת לאדם, מסתתרת ממנו. בן אדם חושב כביכול, בונה, מה זה? זה שקר אחד ענק. אין סיכוי שזה כאילו ככה.
אבל האמת מסתתרת, האמת נהדרת. אנחנו חיים בעלמא דשיקרא. 80% ממה שאתה רואה פה זה שקר אחד גדול. כן? אבל אחר כך, בסוף הבריאה מה כתוב? אשר ברא אלוקים לעשות. ברא. סוף תיבה? א'. אלוקים? מ'. לעשות? ת'. בסוף הבריאה מה נאמר? ברא אלוקים לעשות? אמת מסודרת. המילה אמת כסדרה. זאת אומרת, אם בהתחלה לא ראית את האמת והיא הייתה נהדרת, שוואיה. חכה לסוף. כן, בסוף תהיה ישועה. בסוף אומר בורא עולם, האמת לא תהיה נהדרת. אתה תראה אותה בראש חוצות. כולם ידעו את האמת. כן, לפעמים בורא עולם בא מעביר אותנו תהליכים כאלה של הבריאה. הנה תראה, אנחנו נכנסים, אנחנו כבר 2.5, רחמנא ליצלן, השם יעזור לנו בעזרת השם שיגמר במהרה, כבר במלחמה. אתה לא יודע, בבוקר אתה אומר מה ייתן הערב, בערב אתה אומר מי ייתן בוקר, ומתי אני הולך לקום. אתה רואה את השכן, אתה אומר לו, ניפגש ב-4 בלילה. כן, מה? כי זו סיטואציה הזויה, אתה אומר לו ב-12 בלילה, 1 בלילה, ניפגש ב-4, או מה אתה אומר? ניפגש, אתה תבוא? בהלצה, כן? אבל, חברים, זה סיטואציה הזויה. זו סיטואציה שהיא הזויה, זה כביכול, מי חלם על זה בכלל, שנהיה בסיטואציה הזאת? שכל איזה בומבה, אחי, מרעידה לך פה איזה רחוב שלם, ולך תדע כביכול פעם מי פצועים, מי הרוגים, מי כלואים מתחת להריסות. אתה יודע מה? לא רק זה. לך תדע לאיפה זה מתגלגל. זה כמו כדור שלג. הוא רק כשהוא מתגלגל, הוא נהיה עוד יותר. אז אנחנו בעזרת השם נתבונן במידת האמת של הקדוש ברוך הוא, איך הוא מגלגל את הדברים, הכל על פי חשבון מדוקדק, הכל בעזרת השם, ברחמים גדולים על האדם. וברגע שהאדם, אני ככה נותן איזשהו סיכום ככה לפני שאני מתחיל, ברגע שהאדם דבק במידת האמת, רק ככה האדם יכול באמת לחזור בתשובה. אם בן אדם לא דבק במידת האמת, ולא דבק בחותמו של הקדוש ברוך הוא, שזה האמת, אין סיכוי שבעולם שהבן אדם הזה משתייך להשם יתברך. הוא כל הזמן שהוא משקר, או את האחרים, או את עצמו, הוא לא שייך פשוט. כן? הוא לא שייך. וגם לפעמים בן אדם אומר, אבל מה, זה יפיל לי את העסקה, והעסקה היא של מיליונים. אז מה? אתה רוצה ברכה? תדבוק בהשם. איך דבקים? דבוק במידות שלו. איך הוא הולך? הוא משקר עליך? ברור שלא. גם כביכול שהיא נהדרת, כמו שאמרנו, בראשית ברא אלוקים. עדיין יש אמת, רק היא נהדרת, אז מה? בן אדם לא רואה אותה. אתה לא זכאי כנראה לראות אותה, או שזה לא הזמן שלך לראות אותה. אבל בסוף אתה תראה שהיא איזה אמת אחת גמורה, אין שקר. כן? כן, איך אומרים, דובר שקרים לא יקון לנגד עיניי, אמרנו את זה. טוב, אומר לנו הרמ"ק הקדוש, רבי משה קורדוברו, תיתן אמת ליעקב. כן, ליעקב הוא מידת האמת. נתן לו הקדוש ברוך הוא את מידת האמת. מידה זו שיש בישראל מעלה, אותם הבינוניים שאינם יודעים להתנהג לפנים משורת הדין והם נקראים יעקב, מפני שאינם מתנהגים אלא עם הנהגות אמיתיות. גם הקדוש ברוך הוא יש לו מידת אמת שהוא על צד מציאות המשפט היושר. אומר כביכול, בן אדם, מה זה אמת? נסביר רגע. בן אדם עכשיו חייב לי 50 שקל. אז מה האמת היא? שכמה הוא חייב לי? 50. אם הוא יביא לי 100, מה הצד האמת? יפה מאוד. זאת אומרת, מה שמגיע לי, מגיע לי, מה שמגיע לך, מגיע לך. כן? עכשיו לפעמים בן אדם, הוא לא יכול להתנהג במידת חסידות. זאת אומרת, מה זה מידת חסידות? בן אדם חייב לי 50. אני לא יכול להגיע למצב כזה שאני מוותר לו על ה-50, אם לא הייתה לי לפני כן את מידת האמת, של מה שמגיע לי, מגיע לי, מה שמגיע לך, לך. כי אם בן אדם הוא כל היום חי בשקר, הוא לא רק שהיה תובע ממנו את ה-50 שקל שהוא חייב, הוא היה תובע ממנו אפילו עוד 50 שקל על מה שהוא לא חייב. כן? כי הוא חי בשקר. אז זאת אומרת שהוא לא יכול להגיע למצב שהוא מוותר על ה-50 שהבן אדם חייב לו. בסדר? אחזתם את מה שאני אומר? אנחנו לאט לאט נתקדם, אנחנו נבין את זה. כן? אז זאת אומרת, אם החבר עכשיו חייב לך משהו, תדרוש את מה שמגיע לך, והוא ידרוש את מה שמגיע לו. כן? על צד המשפט היושר. כן?
ורק כשאנחנו מתנהגים ככה עם החברים, עם בני אדם, אז גם מהשמיים מתנהגים איתנו באותה מידה ונותנים לנו בדיוק את מה שמגיע לנו. זאת אומרת, אם בן אדם עכשיו מתנהג במידת האמת עם החברים שלו, זה מה מגיע לי כך, זה מה מגיע לך כך, גם משמיים מתנהגים איתו, זה מה מגיע לך כך. זאת אומרת, לא מעלים ממנו את מה שמגיע לו. רחמנא ליצלן, מהנהן אתה שומע עליו. מה הכוונה? אם תחשבו רגע על זה, מה זה מהנהן? זה כלל. אם אתה אומר מכן, אתה שומע מה מותר, אתה שומע את האסור, ואם אני אומר אסור, אתה שומע את המותר. אז אם על פי בן אדם שמתנהג על צד היושר והמשפט, על פי האמת, ואומרים לו קח את מה שמגיע לך, תבינו כבר לבד מה שבן אדם שלא מתנהג על צד היושר והמשפט, משקר כל הזמן את האנשים, כן? אז גם ככה מתנהגים איתו משמיים, לא נותנים לו את מה שמגיע לו. כן, בן אדם לפעמים אומר, אבל מה קרה? אבל איפה השפע שלי? אחי היקר, גם לך מעכבים את השפע, כי אתה מעכב את השפע לעצמך. אתה לא מדבר אמת, אתה לא מתנהג באמת עם עצמך, אז גם משמיים לא מתנהגים איתך באמת. נקודה. מידה כנגד מידה. כן, אבל אין פסול להיות ותרן. אלא צריך האדם קודם כל להתנהג על פי הצד היושר והמשפט, ורק לאחר מכן יוכל להיות ותרן ולהתנהג בחסד. כן? כי רק כשהוא עושה את הדבר הזה יכול להתנהג בחסידות ולהתנהג כביכול יותר טוב עם האנשים. יש איזה סיפור אחד על איזה אדם אחד שהיה עובד באיזה סופר. אולי סיפרתי, אולי לא, אבל אני אספר את זה. זה קשור מאוד מאוד לעניין. היה איזה בן אדם אחד שעבד בסופר, ובסופר הזה הוא היה כבר נכנס כבר בתור מנהל של המשמרת, והבוס שלו כאילו ממש קידם אותו. ואז הוא ראה שאותו בן אדם כביכול שם לב שפתאום חסרים לו כספים בסוף משמרת. והוא לא הבין מה קורה. ולאחר מכן הוא החליט לעקוב אחריו וראה באמת שהוא גונב ממנו. אני מקצר ממש את הסיפור, הוא גונב ממנו. הוא לוקח את כל הדבר, את כל מה שהוא היה גונב, והיה מביא את זה לאיזה משפחה של אלמנה בבניין. משפחה של אלמנה. היה עקב אחריו וזה, בסופו של דבר... לא, זה לא הסיפור הזה, סליחה. זה סיפור דומה. היה איזה אחד שהיה כל הזמן גונב גם אותו סיפור, היה גונב מהסופר. הוא רצה לחזור בתשובה, אבל מרוב שהוא היה גונב, זה היה עושה לו השלמת הכנסה. כן? היה עושה לו השלמת הכנסה מהבעל הבית שלו. 2,000, 3,000, תלוי כמה בחודש הוא היה צריך לגנוב, אז הוא היה גונב. הרגיש שלא משלמים לו מספיק? כן, הרגיש שלא משלמים לו מספיק, הוא אומר, כביכול, אני אגנוב. עשה לי השלמה. בקיצור, הלך לרב, הוא אומר לו, כבוד הרב, תייעץ לי עצה איך אני חוזר בתשובה. הוא אומר לו, הרב, תשמע, אתה צריך תמיד לדבר אמת. הוא אומר לו, אבל כבוד הרב, אני לא יכול, כאילו, מה זה לדבר אמת? הוא אומר לו, לא, הוא אומר לו, סליחה, הוא אומר לו, קודם כל תפסיק לגנוב, אתה חייב להפסיק לגנוב, אתה רוצה לחזור בתשובה, אתה חייב להפסיק לגנוב. הוא אומר לו, כבוד הרב, תייעץ לי עצה אחרת, אני לא יכול, זה השלמת הכנסה שלי. אני אפול מהנכסים, לא יודע מה. הוא אומר, אתה יודע מה? אני רוצה שתבטיח לי שאתה רק מדבר אמת. אמר לו, בסדר. הוא יצא מבסוט, כאילו הרב נתן לו איזשהו היתר לגנוב. בקיצור, הלך, חזר לפרימה על עליו, היה גונב, ממשיך לגנוב, בא לבית, קלט שהוא פתאום חסר לו איזה 200-300 שקל הניח, פתאום נעלם. הוא אומר, תגיד, איפה 200 שקל? הוא נזכר שהוא כבר צריך לדבר אמת. אמר לו, ואז הוא כאילו מסתכל לה ולא עונה, מתמהמה. אז הוא אומר לו, זה אצלך? כבר לא הייתה לו ברירה, הוא לא היה לו מה להגיד, אז הוא אומר לו, כן. הוא אומר, מה, גנבת את זה? הוא אומר לו, כן, ישר, בום, נתן לו איזה אחת, פיצץ לו את הפנים. הוא אומר לו, תגיד לי, זה פעם ראשונה שאתה עושה את זה? אז הוא אומר לו, לא, עוד אחת, מצד שני, בום. אמר לו, תגיד, כמה פעמים אתה לקחת מפה עוד? אתה בפעם, אז הוא לא ענה, הוא מתמהמה. כן, מה לענות? כן, הוא יודע שהוא חייב לענות את האמת. ואז הוא אומר לו, בשבוע שעבר נעלם 2,000 שקל מהקופה, אתה לקחת? הוא אומר לו, כן. בום, מה זה? קיצור, פיצץ אותו שמה. ואיפה הכסף? זה אצלך? בזבזת? עד שהוא עונה לו. רואה שהוא כאילו מדובר רק את השאלה, אתה אותו, כן ולא. ונותן לו, ומכניס לו, ובום, ובום, בום. קיצור, חברים יקרים, ניפח אותו. עשה לו כחולים בעיניים, פיצץ אותו, פיצוצים. ועוד הבן אדם הזה כבר הלך ככה הביתה להביא לו איזה 2,000 שקל שנשאר לו בבית. פיצץ אותו. יום למחרת, הבן אדם הזה כבר היה גמור.
נח בבית, לא הצליח לקום לעבודה, אחרי יומיים הלך לרב, הוא אומר לו, כבוד הרב, מה עשית לי? מה עשית לי? הוא אמר לו, הרב, אחרי שהתחלת לדבר אמת, אין סיכוי שלא תחזור בתשובה. אין סיכוי שאתה לא תפסיק לגנוב. אחרי שקיבלת מכות כאלה, אתה תפסיק, בעל כורכך. אבל מה היה הדבר הראשון לעשות? קודם כל לדבוק במידת האמת. אדם שהוא מגיע כביכול על מידת האמת, מגיע על פי הצד היושר והמשפט, מה מגיע לי, מה מגיע לך, איך אני יכול לדבר אמת, רק אז אפשר להמשיך ולהתעלות. אם כן, מה העצה שיש לכל אדם שקשה לו להיות ישר? יתחיל לדבק במידת האמת. ואחרי זה יתחיל להיות גם, ישתדל להיות ותרן גם ממה שמגיע לו. כן? כי הוא לא יכול להיות ותרן ממה שמגיע לו אם הוא לא דבק במידת האמת. ואם קשה לו להיטיב למי שלא מגיע לו, יתחיל במידת אמת ייתן ליעקב, זאת אומרת ייתן לאחרים את כל מה שמגיע להם, לא פחות ולא יותר. ואחר כך ישאף להגיע למצב שהוא יהיה ותרן. ומה זה, מה ההבטחה שהוא יהיה לו? שמובטח לו שהוא יזכה, ואז אשרה ואשרי חלקו שדבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא. אז כל עוד האדם הולך על פי מידת הדין ללא ויתורים, גם משמיים מתנהגים איתו כמו הבינוניים. אומר הרמ"ק הקדוש בספר תומר דבורה, ואלו הם המתנהגים בעולם ביושר, והקדוש ברוך הוא מתנהג עמהם באמת, מרחם עליהם על צד היושר והמשפט. כן? זאת אומרת, שהאדם שגם שהוא עכשיו הולך על צד היושר והמשפט, ככה מתנהגים איתו באמת מהשמיים, על צד היושר והמשפט, ומרחמים עליהם. כן? כי הקדוש ברוך הוא לא מדקדק במידת הדין. למה? כי הדקדוק של הדין הוא קשה מאוד, וכשמדקדקים על האדם, על פי כל דקדוקי הדין, גם בחטא קטן ביותר, העונש יכול להיות כבד מנשוא. האם מי מדקדקים? עם צדיקים, מדקדקים איתם כחוט השערה. למה בן אדם לכאורה שכביכול עכשיו בא לשיעור תורה, דוגמה, אני סתם נותן איזשהו נקודה, זה רשום את זה בהלכות, דרך אגב מביאים את זה בהלכות, שלכאורה בן אדם, אנשים מתכנסים לבית הכנסת, מתכנסים נגיד בשבת בבוקר להתפלל שחרית. מה עושים? עד שכולם מגיעים פתאום, ההוא מכין לו קפה, ההוא מכין לו תה, ההוא כבר במקרה הטוב או במקרה העוד יותר גרוע, ההוא כבר לוקח, דרך אגב זה אסור לשתות ערק ולהתפלל, סתם שתדעו, לא לשתות שחר, לא לשתות שחר, לא לשתות יין, זה עושה את התפילה שלו עבודה זרה כפשוטו, כמו שהוא השתחווה עכשיו לפסל וללילים, אותו דבר. לא לשתות ולהתפלל. רביעית יין, אל תתפלל, השכר שלך יהיה יותר גדול אם לא תתפלל, מאשר העונש שתהיה לך שתתפלל, עם השתייה הזו. כן? אם שתית, הגעת לסיטואציה ששתית, תעצור את עצמך ואל תתפלל. וגם זה אפילו בפורים, שזה מצוות היום לשתות, אל תתפלל, אם אתה מסכים. אם אתה, שוב, המידה היא רביעית. אם שתית רביעית יין, זה רביעית יין, ככה זה מובא בהלכה. רביעית יין, רביעית 86 מיליגרם. כן, בכוס כזאת דוגמה, יש לך יכול להיות 200 מיליגרם. אז תעשה בערך חצי. כאילו צריך לבוא נקי לתפילה. בדיוק. אבל אני אגיד גם למה. הגויים מתפללים למי? לשרים. שר, יש שר, יש 70 אומות, כל גוי מתפלל, כל עם, כל אומה מתפללת לשר שלה, והשר מעביר את התפילה להשם יתברך. ככה זה מובא בספר שלמה משהו, שכחתי את הספר הזה נקרא. יש לי, זה כתוב לי אצלי ברכב, אני אגיד לכם את זה בעזרת השם ליד הפעם הבאה. כי אנחנו סוטים כרגע מהנושא, אבל בכל אופן, יהודי אין לו משהו שמקשר בינו לבין השם יתברך. ומה הראיה? אתה אומר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. אתה, מה זה אתה? נוכח, אתה פה איתי. אני לא מדבר עכשיו, אני מדבר על מישהו, אז אני מדבר ברוך הוא. אז אני מדבר כביכול שהוא לא פה איתי. אני מדבר כביכול למישהו, והוא מעביר לי את התפילה. זה בן אדם גוי, שהוא מתפלל לשר, והשר מעביר את התפילה. אבל אנחנו מתפללים ישירות להשם יתברך. ברגע שיש איזושהי מחיצה בינינו לבין בורא העולם, זה כבר עבודה זרה. למה? כי זה מדמה את עצמו כאילו הוא כמו גוי, הוא צריך איזה משהו כביכול. מה הראיה? אני אספר לכם איזשהו משל שמובא בספרים. היה איזה אחד
ששתה לשוכרה, ראה אותו הקיסר הולך ככה מתנדד בדרך, דיבר איתו בדרך. הבן אדם הזה השיכור דיבר עם הקיסר. אומר לקיסר, כמה כבוד הקיסר תמכור לי את הסוס היפה שלך? הוא אומר לו 2,000 זוז. הכסף של אז. דוגמה, $10,000. סוס חבל על הזמן. מה הוא אומר לו? עשינו עסקה. מחר אני מגיע ואני אביא לך את $10,000 האלה. והסוס אני לוקח אותו. אומר לו הקיסר, עשינו עסקה. יום למחרת הבן אדם השיכור הזה שפגש את הקיסר, עובד בחנות שלו, פתאום מגיעים אליו מהמשמר של המלך, של הקיסר. אומרים לו, הקיסר מחפש אותך, למה אתה לא מגיע? איפה $10,000? הוא אומר לו, טוב, תבוא לקיסר. הוא אומר לו, מה הקיסר רוצה ממני בכלל? מה לי ולקיסר? בחיים לא פגשתי אותו. אבל לא דיברתי איתו, כאילו, מה הוא רוצה? הוא אומר לו, תשמע, אתה קנית ממנו אתמול סוס. אני קניתי מהקיסר סוס? אני לא ראיתי אותו בכלל בחיים שלי, רק בטלוויזיה ראיתי אותו. בחיים לא נפגשתי איתו. אני קניתי ממנו סוס? הוא אומר לו, כן, ולא את הסוס הרגיל שלו, את הסוס המלכותי שלו. אני! קיצור, משתגע, לא מבין. הוא אומר לו, טוב, גבר, יאללה, תפסיק עם השטויות שלך, את קדימה, תעלה לזה, לקחו אותו לקיסר. אומר לו הקיסר, אני פגשתי אותך אתמול בנקודה הזאת והזאת. אני מכרתי לך את הסוס. הוא אומר לו, באיזה שעה זה היה? הוא אומר לו, בשעה, את אותה שעה. הוא אומר לו, תשמע, היה איתי עוד מישהו אתמול. חכה לי פה, אני אלך, אני אביא אותו. כנראה שהוא מכר לך. הוא אומר לו, לא היה איתך כלום, איזה מישהו? זה אתה היית לבד. הוא אומר לו, כבודו, לא מבין. אני היה איתי עוד בקבוק ערק שפירקתי אותו. רק מה, מי דיבר ממני? זה לא אני, זה הבקבוק הערק. תחכה רגע, אני אלך לפרק בקבוק הערק, אני אחזור אליך, אני אגיד לך מה התשובה. מה אנחנו מבינים, חברים? לפעמים בן אדם, כשהוא בסטלה שלו, כן, לא משנה מפאת מה זה, בין אם זה יין, בין אם זה ערק, בין אם זה וודקה, בין אם זה כל סם כזה או אחר. הוא לפעמים פתאום מרגיש יותר אוהב. הוא פתאום מרגיש יותר מתחבר לתפילה, מרוגש. איפה זה היה לפני כן? אז מה זה עכשיו? זה הסטלה. זה הבקבוק, זה היין. זה הסוטול שאדם קיבל. זה המקשר, זה המחבר בינך לבין השם יתברך. זה לא אתה. זה הוא מחר. כן? אז לכן אומרים, זה עבודה זרה. למה? כי ככה הגויים מתנהגים. הגויים יש להם את המשהו מחבר בינם לבין השם יתברך, שזה השרים. השרים שלהם, לכל אומה יש להם שר למעלה בשמיים, הם מתפללים לאותו שר. שר הזה לוקח את התפילה להשם יתברך. אנחנו מתפללים להשם יתברך בכבודו ובעצמו. ולכן אסור לנו לעשות את הדבר הזה. בסדר? זה רק ככה הסבר על אחד הטעמים בדבר. ולכן אני אומר, גם אם נקלעתם לצרה, או מישהו נקלע לצרה, לאיזה סיטואציה, של דבר כזה, עדיף, אומרת הגמרא, עדיף זה שמישהו שהוא שתה, שלא יתפלל, ומי שמונע את עצמו מלהתפלל, בסיטואציה כזו שהוא שתה, סוגרים צרות בעדו. מה זה סוגרים צרות בעדו? גם אם היה לו אפילו צרות שחתמו עליו צרות, אומרים הצרות האלה מתבטלות בגלל שהוא ביטל את התפילה שהוא בשעת שכרות. עד כדי כך, תבינו לאיפה הדבר הולך. טוב, אני חוזר לנושא שלנו. כן, אדם, צורך העניין, גונב לחבר שלו 10 שקל. על מה מצד הדין שהוא יחזיר? 10 שקל. 100,000. מצד הדין. מצד הדין, לקחת, עשית משהו, תחזיר. כן? אבל אם צורך העניין, שהוא אפילו על פי מידת הדין לא הולך, הוא רק לקח 10 שקל. אתה יודע מה, 10 שקל אולי זה קצת, אבל נגיד לקח 50 שקל. 50 שקל כבר, 10 שקל בן אדם אומר אולי נפל לי בבית, אולי נפל לי פה, הוא לא מתבאס על זה. אבל נגיד בן אדם עכשיו לקח 50 שקל או 200 שקל לבן אדם, בן אדם כבר זה מעקצץ לו. כן? זה יותר כואב לו מאשר היה 50 שקל, היה 200 שקל. כואב לו כבר. יש כאלה גם ב10 שקל. אבל אם הוא לא מחזיר את הכסף הזה, על מה דנים אותו בשמיים? האם דנים אותו רק על הכסף שהוא לקח או על עוד דברים? מה אתם אומרים? לא דברים. על מה דוגמה? על הצער שהוא עושה רשום. יפה מאוד. בדיוק. כן? גם אם עכשיו בן אדם לקח למישהו איזשהו משהו שהיה מגיע לו,
ולא נתן את מה שמגיע לו, דנים אותו גם על הצער שהבן אדם הזה עשה. כן? למה? כי הוא לא הלך על פי הצעד, היושר והמשפט. הוא עיקם את מידת האמת. אם עיקמת, אז נדקדק איתך יותר. כן? דוגמה שקין הרג את הבל, הקדוש ברוך הוא אמר לו ויאמר מה עשית? כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. כן? רש"י מפרש את המילים מה זה דמי אחיך? מה זה דמי? דם אחיך היה צריך להגיד. מה זה כל דמי אחיך צועקים לי מן האדמה? כל דם אחיך צועק לי מן האדמה. מה זה צועקים? למה נאמר ברבים? למה הדמים? דמים זה משמע שיש הרבה דמים. אז מה זה דמים? רש"י אומר זה כל של הדם שלו, של הבל, וכל של כל זרעו אחריו. על זה הוא נידון. היינו, הרוצח על מה הוא נידון? לא רק על הרצח עכשיו ספציפית. מאסר עולם או משהו. על כל השושלת שיכלה להצייד ממנו, ומה יכל עצמה הבן שלו, ומה יכל עצמה הבן של הבן שלו, וכן הלאה. למה? כי קראת איזה חוליה בשרשרת, אתה קראת את השרשרת, נגמר, אין שרשרת. שרשרת קצרה. אז בן אדם בא על זה בדין. אז אם קשה לאדם גם להיות ותרן, אז עדיף לו להתחיל במידת האמת, ומתוך כך הקדוש ברוך הוא כבר מזכה אותו לפתוח את העיניים. היה עוד איזה סיפור, בזה אנחנו בעזרת השם אנחנו נסיים. סיפור קצרצר בעזרת השם אנחנו נסיים. היה איזה בן אדם אחד שהוא קבלן בניין. והייתה איזה משפחה אחת, זוג חרדים, אמרו לו תקשיב וזה, אנחנו באנו לך אחרי שחתמו חוזה וזה, אנחנו רוצים לעשות שינוי במפרט של הבניין. יש לעשות שינוי של קיר לפה וזה לשם. שבע בן אדם וזה הבעל החברה וזה יושב, מסתכל על השינויים שהם רוצים לעשות, חושב לעצמו, אומר, תשמע, השינויים האלה, על פי החוזה שיש לי איתם, על פי מידת האמת, תכלס, השינוי הזה עולה כסף. אתם רוצים שינוי? אין בעיה. תשלמו תוספת של 150-200 אלף שקל על פי השינוי תוכניות. צריך עכשיו לעשות שינוי תוכניות, צריך לשלוח את זה להנדסה, לפה, לשם, יודע מה. זה עולה כסף, תשלמו. והוא חושב בעצמו, בונה, השינוי הזה שהם רוצים לעשות, עולה לי כסף. לא. הוא מוזיל לי העלויות. כי בדיוק כשהם רוצים לעשות את זה לפה, אני בדיוק חשבתי איפה אני רוצה להעביר את הצינור של הביוב. אבל הוא החליט, מה הוא החליט? הולך על הצד האמת. תשמעו חברים יקרים, על פי האמת, אתם צריכים להוסיף לי 250 אלף שקל. זה החוזה. אומרים, תקשיב, אולי זה יכול לחסוך העלויות, אולי פה, אולי תבדוק את זה, אולי תחשוב על זה. אין לנו אופציה עוד לקחת את הכסף כאילו מהמשכנתא, הבנק לא ייתן לנו, אין לנו אופציה. אתה רוצה? בבקשה. אתה לא רוצה? ביטול עסקה. לא, אנחנו ממשיכים כרגיל. מבקשים ממך. אין לנו משהו אחר לעשות. ואפילו הבן אדם, הבעל החרדי, הבעל אומר, תשמע, הוא בא מוכן עם שיעורי בית. הוא אומר, תקשיב, אולי זה יכול לעזור לך אפילו בעלויות שלך. זה שינוי שאנחנו יכולים אפילו כאילו, זה יכול לעזור לך בעלויות שלך. אולי יכול להוזיל לך משהו. לא, וזה, תקשיבו, וזה, חוזה זה חוזה, חתמנו זה חתמנו, ו-250 אלף שקל זה 250 אלף שקל. כן, מזה הם מרוויחים. טוב, בקיצור, אחרי איזה כמה ימים, יומיים שלושה עברו, ויום אחד הוא לא הביא אוכל, בעל החברה אז לא הביא אוכל בצהריים, הלך לחפש אוכל בעיר. ראה איזה שלט של מנת פלאפל ב10 שקלים, אמר וואו, בא לי בול, מנת פלאפל ב10 שקלים. נכנס. אומר לו, שים לי זה, שים לי זה, שים לי זה, אומר לו, תקשיב, פה אני שם לך רק כדורים, סלטים זה שם. קח לך מה שאתה רוצה. פנן. בכלל מבסוט, הוא חושב שהוא נכנס לאיזה בית מלון, הכל כלול. לוקח מנת פלאפל, בא לשים סלטים, יעני, לוקח צלחות, בא לשים צלטים בצלחות, בצלוחיות כאלה, מהפלסטיקיות האלה. אומר לו, בא של הפלאפל, אומר לו, תקשיב, הסלטים זה עוד 10 שקל. הוא אומר לו, מה 10 שקל? מנה עולה 10 שקל, אתה רוצה על סלטים עוד 10 שקל? כל המנה עצמה עולה 10, אתה אומר לי כפול, עכשיו תשלם בשביל סלטים. הוא אומר, אין מה לעשות, מבצע זה מבצע.
הוא יושב ככה, אוכל את הפלאפל שלו בבואס, בלי סלטים, בלי כלום, בקושי יורד לו בגרון. בקטנה שם לו שם טחינה, מוכר פלאפל, בקושי הטחינה גם ככה מעבירה לו את הכדורים עם הפיתה. בקיצור, אפילו שתייה הוא לא קנה לעצמו מרוב שהוא התבאס, בקושי עובר לו הפלאפל בגרון, ובכוח הוא כאילו מוריד את הפלאפל כל ביס וביס מחדש. בקיצור, הוא נזכר שלפני איזה חודש הוא היה באיזה אזכרה, וגם שם הרב דיבר על עניין של מידת האמת ואיך שהקדוש ברוך הוא מגלגל את הדברים, הכל על פי מידה כנגד מידה, איך שהאדם מתנהג, ורק כדי לפקוח לו את העיניים, מראים לו את אותה סיטואציה בסיטואציה אחרת, רק כדי לפקוח לו את העיניים. ואז הוא נזכר בזוג חרדים האלו. בואנה, שורה תחתונה, תראה מה הקדוש ברוך הוא סיבל. שמה? שהם כביכול יבואו ובקשו ממני עכשיו שינויים במפרט. תכלס, על פי האמת, אמיתית, נכון שיש בינינו חוזה. וזו האמת. חוזה, שינוי, 250,000 שקל. אבל בתכלס, לפנים משורת הדין, השינוי שלהם גם לא משלמים לי את הכסף הזה, ואני עושה את השינוי הזה כביכול של השינוי של כל הדבר הזה שהם רוצים, אני חוסך לעצמי איזה 20-30,000 שקל, או 50,000 שקל. מלא סלטים. מלא סלטים. יום לא, טוב, הוא סיים את הזה שלו, חזר למשרד, התקשר לזוג הזה, אמר להם, תקשיבו, אני רוצה שתגיעו לפה. טוב, קבעו ליום למחרת. הגיעו אליו, אמרו לו כן וזה, אמרו תקשיבו וזה, אל תשאלו מה, אל תשאלו למה, אני החלטתי שאת השינוי שלכם אני עושה לכם בחינם, ועוד אני מביא לכם צ'ק של 5,000 שקל. מביא להם צ'ק של 5,000 שקל, והשינוי הזה בחינם. הם כאילו לא הבינו מה קורה פה. אתמול, לפני 3-4 ימים אמרת לנו 250 והיית עקשן. היום אתה מוותר לנו על ה-250 ועוד נותן לנו איזה 5,000 שקל, כאילו. מה ההיגיון? הוא אומר להם, תקשיבו, זה החשבון שלי, אבל זה מידת האמת. הרב הזה דיבר על זה ככה בשיעור, באותה הזכרה, וככה החלטתי. זה חוסך לי כסף, השינויים הזה בדקתי, בחנתי, מסתדר לי טוב. בדיוק, נכנסתם לי בדיוק למשבצת. והחלטתי להיות ותרן דווקא איתכם. כי על כל שינוי אחר שאני עושה בשינוי מפרט, אני לוקח את הכסף שרשום בחוזה. ובאמת הבן אדם הזה זכה לאחר מכן, כביכול, הוא עבר יום למחרת אחרי שהוא דיבר איתם באותו פלאפל, והוא ראה כבר שהשלט של המנה ב10 כבר לא קיים, והוא נכנס. היה סקרן לדעת למה המנה פלאפל היום לא ב10 שקל. אתמול היה ב10 שקל עם 10 שקל סלטים. היום לא. נכנס למנה פלאפל לראות כמה? 15 שקל. עם סלטים. הוא אומר לו, למה עשית ככה? אתמול אמרת 10 שקל למנה עם 10 שקל סלטים. היום אתה אומר 15 שקל מנה שלמה עם סלטים בפנים בתוך הפיתה. אומר לו, תשמע, אני אגיד לך את האמת. אתמול זה היה חד פעמי שעשיתי את המבצע הזה, אבל אז הגיעו הרבה ביקורות שליליות, אז שיניתי מהר. הוא אומר לעצמו, בן אדם תראה איך בורא עולם מסובב את הדברים רק בשביל שאני אבין. פתאום בעל הפלאפל החליט לעשות שינוי של פתאום רק היום. ויום למחרת כבר לא. למה? רק כדי להסביר לי, בוא רגע תבין רגע מה זה להיות על פי מידת האמת ומה זה להיות בעל חסד. מה זה להיות ותרן. שאם בן אדם ותרן מבטרים איתו מלמעלה. כן, אם מבטרים לו על דברים, עושים איתו חסדים. למה? כי הוא דבק במידת החסד, מידה קיים. ורק על העניין של מידת האמת אפשר להגיע למידת חסד. ועוד סיפור קצרצר בעזר השם יתברך, היו איזה שניים בשוק שמוכרים שניהם פיצוחים. ואחד לא מבין איך תמיד אצל השני, שהוא היה דתי וזה, עם כיפה, וזה, חרדי כזה נראה, תמיד אצלו עומדים אנשים בתור. והוא לא מבין, שלח אנשים לראות איזה סחורה, איזה פה, איזה שם, כלום, הוא אומר לו, תקשיב, הכל אותו דבר. הוא אומר, אז ריבון העולם, כאילו, מה ההבדל? מה ההבדל ביני לבינו? אז הוא מספר שיום אחד אחרי ערב שישי הוא סגר והלך ועמד שם ליד החנות שלו ושואל את האנשים האחרונים שיוצאים מהחנות, מה קרה? למה בעל החנות הזה? כאילו, למה אתם קונים דווקא פה? מה קרה? האנשים הרגישו לא נעים, אז לא ענו לו והלכו. שאל אחד, שאל שניים, שאל את השלישי, זה השלישי והאחרון. קלט אותו בעל המקום, יצא אליו.
הוא אומר לו, מה כבודו מחפש? בא אליו בנעימות, ברוך, באדיבות. הוא אומר לו, בוא אני אסביר לך. הוא נעלם ככה לא יודע מה להגיד, אז הוא אומר לו, בוא אני אסביר לך. תלך תמיד על פי מידת האמת, ולא רק על פי מידת האמת. לא רק מה שמגיע להם תיתן להם, 20 שקל אז 20 שקל פיצוחים. תמיד תכניס את הכף, תיתן קצת יותר, תהיה ותרן. אתה תהיה ותרן, תעשה חסד, יעשו איתך חסד מן השמיים. הוא אומר כבר ברגע שבן אדם גם מקבל עכשיו ב-20 שקל משהו שהוא שווה 25 שקל, מבסוט, הוא אומר גם לפה אני חוזר גם פעם הבאה ולא משנה מה. יש אנשים שהייתי שומע אותם מדברים על זה לפעמים. מרוב שהוא כביכול היה מבסוט על מוכרים כאלה, הוא היה מוכן לנסוע 20 דקות, חצי שעה בשביל אותו מוכר, על העיקרון של 5 שקל. אתה אומר בוא רק 20 דקות זה הולך איזה 7, 8, 10 שקל, 20 שקל. לא, זה לא משנה מה. אני מרגיש טוב אצלו שהוא נותן לי. אבל תראו איך בורא עולם מסודר את הדברים. ברגע שבן אדם עושה חסדים, בורא עולם מסודר אפילו את הקליינטים, תגיעו לפה לעשות חסדים. ומה אתם חושבים קרה אחרי המפגש בין שניהם? אותו בן אדם קיבל על עצמו, קודם כל הוא נתן לו חיבוק, החרדי הזה נתן לו חיבוק, הוא אמר לו, אני אוהב אותך, ואין בינינו שום תחרות, ותדע לך, פרנסה זה מלמעלה. וזה לא משנה מה קורה, ולכן אין לי בעיה גם לספר לך את הסוד הזה. תיתן גם אתה את הילבל? בדיוק, תיתן גם אתה, כי מה שאתה נותן, זה מה שאתה מקבל. אתה לא תיתן, ייקחו לך. עד שתלמד לתת, תהיה בעל חסד. ליהודי צריך להיות בעל חסד. לגוי זה כבר עניין אחר. אבל יהודי, תהיה בעל חסד, תיתן. אפילו שלא מגיע לו. או אפילו שאתה חושב שזה שלך, ולמה שאני אתן? תיתן. תיתן, אתה תקבל מלמעלה. באמת אותו בן אדם מהקיוסק הראשון, מהפיצוחים הראשון, החליט לעשות את זה גם כן. ובאמת שם עוד פעם, בן אדם קונה ממנו בכסף, תמיד מוסיף עוד כפית, עוד כפית. תמיד לסוף מוסיף עוד כפית וסוגר. מוסיף עוד קצת וסוגר. עד שאחרי שבועיים פתאום הוא רואה שאצלו מפוצץ, הוא אומר, לכו תבדקו גם מה אצל השני. גם אצלו מפוצץ. זה לא מפוצץ. זה קשה להגיד מפוצץ, אבל גם אצלו מלא וגם אצלו מלא בלקוחות. כן? גם אצלו מלא בלקוחות וגם אצלו מלא בלקוחות. הוא אומר, איך? ואז הוא הבין את מה שהוא אמר לו, פרנסה זה מלמעלה. ברגע שאתה תיתן אתה תקבל. ברגע שאתה, לא רק שתדבוק במידת האמת והקדוש ברוך הוא כזה, הוא יזכה אותך גם אם אתה תהיה ותרן, תגיע ממידת האמת, במה שמגיע לך, ומה שמגיע להוא, ולא, וזה מה שהוא שילם, למה שתיתן לו יותר? אתה תיתן לו יותר, אתה תקבל יותר. אל תדאג לחשבונות שמיים, אתה תראה בעצמך, ואתה תראה שהקדוש ברוך הוא רחמן, ואתה תתנהג במידת הרחמים, וזה החותם של הקדוש ברוך הוא, וזה מה שהוא ייתן לך. ואתה תקבל עוד יותר. רק מה? תדבוק באמת. להגיד אמונתך בלילות, וזה מה שאנחנו חבר מקרים, אנחנו צריכים להגיד. גם שאנחנו רואים שהמצב קשה, וגם של מה יהיה ומה לא, לא העניין שלנו מה יהיה, מה לא. מה אני יכול להגיד, מה יהיה איתי? העבירות שלי גורמים לכל הדבר הזה. מה שקוראים לאחר, אתה יכול לחזק אותו בתשובה, לקרב אותו. קרב אותו, מה הבעיה? חברים יקרים, ציצית זה כמו שכפ"ץ, זה כמו ממד נייד. ציצית פשוטה שבן אדם שם על עצמו, זה ממד לא לאשתו ולכל משפחתו. זה שכפ"ץ רוחני. אין המפגעים יכולים לפגוע בו. ממד תקני. ממד תקני. מה זה תקני? זה תיקון של בורא עולם, לא תיקון של פיקוד העורף. שוב, רק נבין. בן אדם, אתה רואה אותו איך שהוא שומר תורה ומצוות, והקדוש ברוך הוא, אם זה שנפל אותי, הוא מסדר לו את הדלת. אתה אומר, ריבונו של עולם, כאילו מה הזכות? מה הזכות? אומרים חז"ל שגין בן אדם משכים במעריב לבית הכנסת ואומר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שחרית וערבית, יש לו את הזכות שהקדוש ברוך הוא יושיע אותו גם אם אין בו תורה ומצוות. למה? כי הוא משכים במעריב לבית הכנסת ואומר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. תבינו מה הדבר של שמע ישראל, אנחנו לא ניכנס לזה, אני רק רוצה להסביר לכם רגע שנייה, שכל סיטואציה שאנחנו קורא לנו דברים לא טובים פחות או יותר, זה בעיקר בגלל העוונות של עם ישראל שלי. העוונות שלי, העוונות של כל אחד ואחד. אם בן אדם מסתכל על הרגע על עצמו, איפה אני יכול לתקן את עצמי? איפה אני יכול רגע לנקות את השולחן מהלכלוך? בשביל להגיש אוכל ולשים טוב, אתה חייב לנקות את הלכלוך. אי אפשר לשים אוכל על דבר מלוכלך. אתה חייב לנקות את זה. אי אפשר לעבוד את השם יתברך
ולהגיע לשיעורים, יש לנו כל מיני פסולים כאלה או אחרים. חייבים תמיד לדאוג, מה שאפשר, חברים יקרים, מה שאפשר, להשתדל, איפה להתבונן על זה. זה זמן של הרבה של התבוננות. אין עבודה, ואין זה, ואין פה, ואין קניונים, ואין זה, ואין בטיח. הנה עוד פעם, זמן כמו תקופה של הקורונה, הקדוש ברוך הוא אומר, תשאר בבית. עכשיו אתה בהסגר בגלל טיל, פעם היית הסגר בגלל חיידק, בגלל חרטה, בגלל זה וירוס, היום אתה גם בגלל חרטה, הוא אומר לך אל תדאג, אני עשיתי את כל הפיצוצים האלה, תכנס לממ"ד, תהיה בהסגר, סגור את עצמך, תתבונן במעשים שלך. חברים יקרים, רק ככה אפשר להביא גאולה לעולם. רק ככה אפשר באמת שעם ישראל יגאלו. רק ככה אפשר לתת לעצמי גאולה אישית, גאולה פרטית וגאולה כלל ארצית לכל ארץ ישראל, לכל העם היהודי. כן? לכן חברים יקרים, רק ברגע שהאדם דבק במידת האמת, ומשם הוא מגיע למידת ותרנות, הוא מושך על עצמו חסדים מהשמיים. ברגע שבן אדם מתנהג בחסד, אז מה קרה? אז לא קרה, אז מה, אמרה לי משהו? הכל בסדר, מעביר. אומר שמע ישראל, יכול להגיד שמע ישראל, מה הבעיה? אתה יכול לשים ציצית. אתה מתבייש נשמה שלי יקרה? שים את הציצית בתוך המכנסיים, אין בזה איסור. להפך, יש אפילו מחלוקת בזה ואומרים שצריך לשים ציצית בתוך המכנסיים. ולא כולם כביכול נוהגים ככה היום, אז לכן שמים בחוץ. אבל לחטוף, חברים יקרים, אנחנו ממש לפני גאולה, ואנחנו צריכים לחטוף מה שאנחנו יכולים, תחטוף. אתה מגיע לאירוע, אומר לך, תשמע, עכשיו זה בופה. אומר, מה הבן אדם? לא, אני עכשיו שותה לי כוסית על הבר, עם החבר ההוא וההם, אני יכול אחר כך. אבל אומרים לך, תשמע, עוד 10 דקות הבופה מתקפל ואין מה לאכול. זאת אומרת, מה שהיה בבופה כבר לא יהיה, תחכה אחר כך למנה הראשונה. פספסת את הבופה, תחכה למנה הראשונה. פספסת את המנה הראשונה, תחכה למנה העיקרית. פספסת העיקרית, אח שלי יקר, לא הכינו לך אוכל. יש רק קינוחים אחר כך, כמה שוקולדים. זהו, וגם הם פרווה. איפה אנחנו יכולים לנתב את עצמנו קצת, לעשות דברים, לחטוף מה שאנחנו יכולים לפני שיבוא המשיח, לפני שתהיה הגאולה, גם לעצמנו. חברים, ברגע שבן אדם מתנהג בחסד עם עצמו, הוא מושך לעצמו חסדים מהשמיים, שהתנהגו אותו מהשמיים, הוא חשמע, לא מגיע לך, אבל לפנים משורת הדין, אתה תקבל. וככה היה עם 4 שורות אחרונות בעזר השם. היה מלאך המוות, אמרו למלאך המוות, לך תראה מה קורה עם רבי יהושע בן לוי. רבי יהושע בן לוי לכאורה הגיע זמנו, הגיע הזמן שלו. הגיע אליו מלאך המוות. כן? אמרו למלאך המוות, זיל עבד לרעותה. מה הכוונה? תעשה את רצונו לפני מותו, תן לו משאלה אחרונה לפני המוות שלו. אז הלך מלאך המוות, ונראה לו לרבי יהושע בן לוי, נראה לפניו. אמר לרבי יהושע בן לוי, אחוי לי דוכתאי. מה זה אחוי לי דוכתאי? תראה לי את מקומי בגן עדן. הראה לו, אמר לו מלאך המוות, לך יהיה כבקשתך. אמר לו רבי יהושע בן לוי בדרך, הב לי סכינך, כן, את הסכין שאתה הורג את האנשים, תן לי אותה. דילמה מבעטת לי באורך. כן, שמה אתה תפחיד אותי כשהיא תהיה ביד שלך, כשאנחנו הולכים בדרך, שאתה הולך להראות לי את המקום שלי בגן עדן. מה עשה מלאך המוות? יאיב לנתן לו. כמעט לאטם, דליה קם יכוילה. כשהגיעו לשערי גן עדן, כן, הרים מלאך המוות את רבי יהושע בן לוי, ואומר לו, תראה פה זה המקום שלך. מה עשה רבי יהושע בן לוי? קפץ לבפנים, נפל לתוך גן עדן. תפס אותו ישר מלאך המוות בגלימה, בקצה הגלימה. אמר לו רבי יהושע בן לוי, בשבועתה דלא עתינה. אני נשבע לך שאני לא יוצא מפה. וואו, נהיה רעש גדול בשמיים. מה עושים? רבי יהושע בן לוי נשבע שהוא לא יוצא מגן עדן. עכשיו מלאך המוות לכאורה לא נטל את נשמתו, אלא הוא נכנס חי. הוא רק רצה לראות את מקומו לפני שהוא נוטל את נשמתו. מה עושים עכשיו עם רבי יהושע בן לוי? הוא נשבע. חברים יקרים, שבועה זה לא דבר פשוט. כן, נפתח דיון בשמיים. אמר קודשא בריחו, איש תהיל בשבועתה נידר, היא לא נידר. מה הכוונה? הוא אומר כך, אם הוא נשאל רבי יהושע בן לוי בחייו על שבועה שהוא נשבע, יצא החוצה. מה זה הכוונה? שאם הוא נשאל עליה, הכוונה כביכול באה
לשאול עליה, כביכול להפר אותה, השבועה, בן אדם נשבע לצורך דבר מסוים, אז כאילו שואלים אותו, מה, התכוונת לכך, התכוונת לכך, ואז אם הוא לא התכוון לכך או לכך, אז מוצאים איזה פתח ומפרים לו אותה. אז אם הוא נשאל על השבועה והפרו לו לכאורה בחיים שלו, אז שיצא משם. אבל אם הוא אף פעם לא נשאל על השבועות שלו, וכל שבועה שלו הייתה בומבה, והוא עמד בה, שישאר שם. ובאמת, פתחו דיון בשמיים, בדקו, וראו שמעולם לא נשאל רבי יהושע בן לוי על שבועתו, והוא נשאר חי בגן עדן. תראו עד לאיפה בן אדם יכול להעפיל בזה שהוא דובק באמת. זאת אומרת שכל מה שיוצא לו מהפה, זה נקרא ולא יחל דברו. אל תחלל את המילים שלך. אתה אמרת אני בא, תעמוד במילה שלך. אתה אמרת עוד 5 דקות, אז תגיד בעזרת השם, אם ירצה השם. ואם לא רצה, אז לא רצה. זאת אומרת, ברגע שבן אדם אומר איזשהו דבר, יוצא לו מהלשון איזשהו משהו, זה כבר כמו שבועה לכאורה. אז מה אתה יוצא? שקרן. אתה אומר אותך, כן, דקה אני מגיע, 7 דקות אני אצלך. תגיד בעזרת השם, אם ירצה השם, כמה דקות אני מגיע, אם ירצה השם. כן, כי יכול להיות שהוא לא רצה, אז הוא יקם אותך בדרך. כן, אבל לא נפלת בלשון. או כל מיני דברים כאלה, הכי קטנים כאלה של לעמוד במילים. אחר כך, אז מה קרה עם רבי יהושע בן לוי? הוחלט שהוא יישאר בתוך גן עדן, אבל מה יש לו ביד? את הסכין של מלאך המוות. מלאך המוות אומר לו, תן לי את הסכין. הוא אומר לו, מה פתאום? אתה תלך להרוג בזה אנשים אחרים. כן? רבי יהושע בן לוי לא הסכים. יצא בת קול ואמרה לרבי יהושע בן לוי, הבני עלה, דמתבע לבריאתה. כן, מה הכוונה? תן לו את הסכין שנצרכו לבריות. כן, אז מה אנחנו רואים פה ברגע? שרגע שיש לאדם באמת, הוא דבק במידת האמת. זאת אומרת שכל מה שיש לו בפה שלו זה אמת. ומה שהוא אומר, אתה אומר, אין בן אדם, אין מצב. הבן אדם הזה אמר כך, זה מה שיהיה. אתה כבר מרוב שהוא מדבר אמת, אתה כבר מאמין לו לכל מה שיוצא לו מהפה. אתה אומר, אין סיכוי שהוא משקר. כמה פעמים אנשים, לפעמים, מעגלים פינות פה עם האישה, מעגלים פינות פה עם ההורים, מעגלים פינה שם, עם החבר. סטופ לזה. תעשה עם זה הפסקה. לא הפסקה, תעצור את זה. תגיד, עד עכשיו זה היה. ומעכשיו, מהשיעור הזה, זה הולך להשתנות. כל דבר אני מתחיל לשקול את המילים שיוצאות לי מהפה. מה בן אדם אומר, מה בן אדם עושה. כן? כל דבר צריך לבוא בחשבון, בדקדוק. איך אני עושה את זה, איך אני מעביר את המסר, איך אני מעביר את הדברים. גם אתה אומר, עכשיו אני מגיע, אני הולך, אני בא, לא משנה, תגיד את הדברים, דייק בלשון. ברגע שבן אדם מדייק בלשון, הוא זוכה שמה? שיתנהגו איתו גם על פי מידת האמת והיושר והמשפט. וברגע שרק אדם שהוא יתנהג כך, הוא יכול להעפיל למדרגה חסידית יותר, שהיא על צעד החסידות ועל הוותרנות יותר, כן? זאת אומרת, לפנים משורת הדין על פי חסד, וכשהוא מתנהג בחסד, הוא יכול למשוך לעצמו חסד מלמעלה. אז יהי רצון בעזרת השם שנדבוק במידת האמת ונדבוק במידת החסד, והתנהגו איתנו ועם כל עם ישראל, ואנחנו בתוכם, במידת החסד והרחמים, כי אני רצון עמו, אמן. ברוכים תהיו.